כל אחד נמצא באיזה צרה שלא תהיה, אם רק יחזיק באמונה, ימשיך להגיד תודה, ימשיך עם הספרים וימשיך להגיד תודה, יהיה לו כמו שהיה מיוסף הצדיק. יבוא יום וירצו ממנה בור, יוציאו אותו מהבית סוהר, יהיה מלך בבחינה שלו. כשמגיע הזמן שהשם רוצה להוציא את הבן אדם, לא בריצה הוא מושיע את הבן אדם, וירצו מן הבור ויוציאו אותו מבירה מקטע להיגרר רמה, יוציאו אותו להיות מלך. כל אחד בבחינה שלו, בבחינה שאותה עניין שהוא צריך להיות מלך. רק להחזיק בתורה, רק ממש, רק להחזיק בתודה. אתה אומר תודה, אתה מתחבר בשלימות עם הבורא. יודע רבנו הקדוש, דע שעיקר התחברות ודבקות להשם ברך הוא על ידי התפילה. כי התפילה הוא שער, שדרך שם נכנסים להשם ברך. אתה רוצה להיכנס להשם ברך, יש שער. מה השער? תפילה. משם מכירים אותו. זו התפילה. והחלק הכי חשוב בתפילה זה התודה. כשאתה אומר תודה, אתה פשוט מתחבר עם מי? עם הטוב של העולם.